מה שאתה רוצה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם, בבקשה, כבוד הרב. פרשת בלק. אהרון. פרשת בלק מתארת לנו בתחילה, בחור שלילה בלק, השם בלק. מתארת לנו בתחילה שגם מלך שנקרא בלק בית ציפור, בהתחלה הוא היה סתם אדם, והוא היה בעם שנקרא מואב. מואב, שומעים שעם ישראל עומדים להיכנס לארץ, נלחמים נגד כל מיני אומות למיניהם, שלא מאפשרים להם להיכנס לארץ, והמלך הזה גם פוחד. ויגור מואב, ויגור פוחד. מפני? ממי? מפני העם. מה אתה פוחד? הם לא עשו לך כלום. לא נלחמים מולך, לא כלום. מה אתה פוחד? מה אתה פוחד? אומרים חז"ל שכל הרעיון שלו היה שעם ישראל לא ייכנסו לארץ. ברגע שעם ישראל נמצאים בארץ ישראל, בונים את בית המקדש, גמרו, הם הממליכים את כל העולם. ואת הכבוד הזה לא ייתנו לעם ישראל. לא הייתה המטרה שלהם. כמו עמלק. שימו לב, במילה בלק יש לנו שתי אותיות בסוף, למד וקוף. הוא הולך ושומע שעם ישראל הוא מתעניין איך הם ניצחו את כל אומות העולם. הרי זה צבא, זה עם של עבדים. אין להם איזה תיאוריות של מלחמות. למה? אין להם צבא. אז איך יכול להיות שככה הם נלחמים נגד אומות העולם הכי גדולים שיש? דסיחון, אוג מלך הבשן, אומות רציניות. הוא מתעניין, הוא עושה תחקיר. ואומרים לו, תשמע, המושל שלהם, שנקרא משה רבנו, המצביא, הרמטכ"ל, המלך, הוא גדל במדינה שנקראת מדיין. שם הוא התחתן, גם עם אשתו. גם מאשתו. גייר אותה, ציפורה. מה הוא עושה? לצורך זה הולך ועושה שלום עם מדינה שנקראת מדיין. כדי שימגלו לו מה האופי של המשה רבנו הזה. מה התכסיסים שלו. איך עובד השכל שלו. איך עובדת ההנהגה הצבאית. הממלכה שלו. איך היא עובדת. והוא עושה שלום עם מדיין. עד כדי כך. שהוא עושה שלום. מדיין. מדינה שנקראת מדיין. משה רבנו רצו להרוג אותו, והוא בורח ממצרים. 60 שנה הוא לא היה במצרים. אחת המדינות שהוא ברח הייתה מדיין. אז הוא אמר, הם מכירים. והוא נפגש איתם. אמרו לו, הכוח של עם ישראל, של המלך הזה, בפה שלו. בפה שלו, זהו. יש לו קשר face to face עם הקדוש ברוך הוא, פנים אל פנים, הוא מדבר איתו, הכוח שלו זה רק בפה. כמו הכוח של צדיקים. הנה, אתמול הייתי אצל רבי דוד, הכוח שלהם זה רק בפה. לא צריכים ידיים, לא צריכים כלום. זה הכוח שלהם. ואז הוא אומר, אם זה ככה, אם הכוח שלו בפה, אני אביא מישהו מהגויים שגם הכוח שלו בפה. גם הכוח שלו בפה, ואז הוא יעזור למלחמה צבאית לא שייך, אז יהיה פה מול פה. ומי את מי הוא מביא? יש איזה אחד שנקרא בלעם. באו אומות העולם לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא, אתה לא פייר. אתה לא פייר. נתת לעם ישראל תורה, לנו לא נתת. למה אתם אומרים לא נתתי לכם? לפני שניתנה תורה לעם ישראל, כתוב שהקדוש ברוך הוא שלח שליחים לכל אומות העולם, מי רוצה לקבל את התורה. לכולם. כל אחד שהוא בא לאומה הראשונה. אתם רוצים לקבל את התורה? כן, בטח. מה כתוב בה? לא תגנוב. לא שייך. לא שייך. לנו לא שייך. השני, מה כתוב בה? לא תרצה. לא שייך. השלישי אומר, לא תנאף. לא שייך. זה לא שייך. טוב? לא מתאים. אחרי זה לא מתאים לנו. בסדר. הקדוש ברוך הוא, אתה תמיד כועס עלינו. אבל אם היית מביא לנו איזה נביא, איזה מלך, כמו שיש למשה רבנו,
כמו שיש להם, תשמע, גם עלינו עובדים אותך. גם אנחנו היינו כמו עם ישראל, ולא הייתה כועס עלינו, ולא משמיד אותנו. אמר להם, אתם יודעים מה? אני ניתן לכם נביא שיהיה בדרגה כמו משה רבנו. ואיך קראו לו? בלעם. הבלעם הזה, הקדוש ברוך הוא גילה לו סוד, להראות שהוא נביא מאוד מאוד רציני, הוא הנביא, שמה היה? היה יודע שבמשך 24 שעות יש איזו שנייה שהקדוש ברוך הוא כועס. ובשנייה הזאת הוא היה יודע, הוא היה היחידי בעולם שיודע מתי זה, והוא היה יכול בשנייה הזאת, אם בן אדם כועס ואתה אומר לו, תראה, הבן שלך ככה עשה, אז הוא יבוא ייתן מכות לבן שלו כי הוא בכעס עכשיו. אז הוא אומר, בכעס הזה אני אגיד את כל העבירות שעם ישראל עושים, ואז הקדוש ברוך הוא יעניש אותם. זה הייתה התוכנית. ואז מה עושה הבלק הזה, המלך? שולח שליחים לנביא הזה להביא אותו לקלל את עם ישראל. זאת הייתה המטרה. עם הכוח בפה, אז אני אביא אותו לקלל. אבל שימו לב, בלק אמרנו, שתי האותיות האחרונות, למד קוף. בלעם, שתי האותיות האחרונות, עין מם. עין מם, למד קוף, עמלק. הכל מסודר. כל המטרה שלהם להשמיד את עם ישראל. למה להשמיד? קודם כל שלא יהיה עם נבחר, שלא יהיה עם סגולה. למה לא אנחנו? אם אנחנו לא מקבלים, אז אף אחד לא מקבל. דבר שני, שעם ישראל לא ייכנסו. ברגע שהם נכנסו לארץ ישראל, בונים את בית המקדש, נגמר המשחק. נגמר המשחק. ברגע שתהיה גאולה לעם ישראל, לא יהיה פה מה לעשות לאחינו הטועים, מה שנקרא חילונים. ברגע שתהיה גאולה, אין מה לעשות יותר. ואז הוא קורא, הולך לבלעם ושולח לו כל מיני שליחים. הבלעם הזה, חוץ מזה שהוא היה נביא, אבל היה לו, א', חיפש כבוד. אומר, אם אני נביא, ואני הסגן כביכול של הקדוש ברוך הוא, אני לא סתם בן אדם. דבר שני, על כל פעולה שהוא רצה, אני רוצה גם שאני אהיה בעל הרכוש והממון הכי גדול בעולם. הכי גדול בעולם אני רוצה להיות. שולח לו המלך הזה, בלק, שולח לו שליחים. ואומר לו, תשמע, הנה עם ישראל מגיעים, ואנחנו פוחדים. בואו ותקלל אותם. בואו ותקלל אותם, בבקשה. אמר להם, תראו, בגלל שאני שליח של הקדוש ברוך הוא, תשארו אותי פה. בואו נראה בלילה מה יקרה. הקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר לו, תגיד לי, מי האנשים האלה שהגיעו אליך? אמר לו, זה בלק שלח אליי, והוא פוחד מהעם הזה שהגיע, מעם ישראל. אומר לו, א', תקשיב, לא תלך עמהם. אתה לא הולך. אתה לא הולך לקלל את עם ישראל. למה? כי העם הזה הוא מבורך. ואם הוא מבורך, לא שייך לקלל אותו. לא שייך. בבוקר הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לי לבוא איתכם. הוא לא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר שאני לא אקלל את עם ישראל. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, איתכם אני לא בא. מה הוא התכוון? התכוון, מאחר ואתם שרים בדרגה של סתם שרים, הכבוד שלי שאני אבוא עם שרים כאלה, סוג ב', זה לא הכבוד שלי. איתכם אני לא בא. איתכם אני לא בא. אבל אם ישלחו שרים יותר גדולים, אז בטח שאני אבוא עם שרים יותר מכובדים, כי אני מחפש כבוד. אז הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא לא נותן לי ללכת איתכם. למה? כי אתם שרים סוג ב', אבל אם שרים סוג א', בטח שהייתי בא. באים לבלק, למלך, והוא מספרים לו. מה הוא עושה? הוא מבין את הראש שלו, טוב? הוא שולח שרים רבים ונכבדים מאלה. שולח עוד שרים. וברגע שהוא מגיע, הוא אומר, המלך ביקש שאתה תקלל את עם ישראל. הוא אומר, אפילו אם ייתן לי את כל ביתו כסף וזהב, אני לא יעבור על פי השם. במילים אחרות, הוא אמר, אני הייתי מוכן לקבל את כל מה שיש למלך, כי המלך עכשיו הוא מעליי. אם יש לו כסף וזהב, אז מי אני? אז אם הוא ייתן לי את כל מה שיש לו בבית, כסף וזהב, עכשיו, אם הוא, כל זמן שהוא לא נתן לי, אני לא יכול לעבור את פי השם.
אבל אם הוא ייתן לי, אני אבוא יקלל. היה לו חמדת הממון, חמדת הרכוש. וכן הלאה וכן הלאה. בסוף מה הוא עושה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תלך, אבל תדע, מה שאני אומר לך תעשה. מה שאני אומר לך תעשה. בבוקר הוא הולך, הוא לוקח את האתון שלו. יודעים מה זה אתון? אשתו של החמור. והוא הולך בדרך. הוא הולך בדרך. הוא לוקח איתו עוד 2 נערים, כמו אברהם אבינו, להראות שהוא מכובד, מה, בן אדם הולך לבד. צריך עוד איזה אנשים איתו. קמפניה. מאחר והוא הלך לא על דעת הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שולח מלאך בדרך. המלאך הזה לא. עומד עם חרבו שלופה בידו, ומי שרואה אותו זה רק האתון. היא רואה עכשיו מלאך עם חרב. מה היא עושה? מסיתה את עצמה מהדרך ותלך בשדה. פה אני לא יכולה ללכת, המלאך מפריע. ואז מה הוא עושה? הוא רואה את האתון הולכת לשדה, הוא לא יודע למה, הוא לא רואה את המלאך, מתחיל להכות אותה. פעם ראשונה מכה אותה. אחרי זה מגיעים לאיזה מקום שהיה משעול כרמים, לכרם. כשמגיעים לכרם, עוד פעם המלאך בא עומד לה. מה היא עושה? גם היא רוצה לעבור לו ולזוז ממנו. מגיעה ליד איזה קיר. ואם בן אדם רוכב על האתון הזאת, אז הרגליים הם בחוץ. מה היא עושה? לוחצת לו את הרגל אל הקיר, כי המלאך גם לוחץ אותה. לוחץ אותה, ואז מה קורה לו? נעשה חיגר צולע ברגל אחת. והוא ממשיך להכות אותה. לאחר מכן היא מגיעה עוד למקום שאי אפשר לא ימין ולא שמאל. עומדת, לא יכולה לזוז. מה הוא עושה? ממשיך להכות אותה פעם שלישית. בא הקדוש ברוך הוא אומר, התברך והתעלה, תראה, מקודם הזהרתי אותך, אל תלך. זה עם מבורך. מה אתה הולך לקלל אותם? תראה מה קרה עכשיו עם האתון. תחשוב לרגע, למה האתון ברחה פה? למה היא זזה? וזה מה שיש לך רק להכות. תחשוב, תעצור רגע. אתה אדם חכם, אתה לא טמבל. עד שהקדוש ברוך הוא עושה נס. והנס, ויפתח השם את פי האתון. נותן לה את כוח הדיבור. נותן לה את כוח הדיבור, ואומרת לו, מה עשיתי לך כי הכיתני זה 3 רגלים. מה זה רגלים? פעמים. אדם הכתוב רגלים? היה צריך פעמים. זה החידוש שנגיד עוד מעט. אומר לה, למה? כי התעלת בי. לקחת אותי לפה, ואם הייתי נופל, ואם היית זה, אז בכוונה רצית להתעלל בי. ואם הייתי יכול, ואם היה לי חרב בית, הייתי גם הורג אותך. היא אומרת לו, תראה, אני התור שלך כבר עשרות בשנים. גם היה מקדם איתה יחסים. פעם אמרתי לך לא, פעם לא נתתי לך, הכל נתתי לך. אז מה פתאום עכשיו אתה מתעלל בי? ואז הקדוש ברוך הוא מחליט שאם הוא לא מבין, והוא רואה אתון מדברת, וזה לא מזיז לו, הוא לא עושה כלום. מספרים, דווקא היום קראתי שפעם בארצות הברית, מה שנקרא פעם הייתה תוכנית כמו ישראלים מצחיקים, כמו כל מיני דברים כאלה, פספוסים למיניהם, אז הביאו ליד איזה טלפון ציבורי, פיל, ולפיל הזה שמו פה איזה קלטת, ואפשר להשמיע אותה. עכשיו אבל קשרו אותו לאיזה עמוד. כשהבן אדם נכנס, מתחיל לדבר. ופתאום משמיעים את הקלטת, תזרז, אני אחריך, אני מחכה הרבה זמן. עכשיו הוא מסתכל, רואה פיל מדבר. אז רוב האנשים ששמעו את זה, או שנבהלו, רואים פיל מדבר, או שברחו, עשו, אבל כל מיני מצבים כאלה. פה אתה רואה, אתון מדבר, אתה לא עושה כלום? כלום אתה לא עושה, לא מספיק כל הניסיונות שהיו לך, שום דבר אתה לא עושה. מה אתה עוד צריך? אומר הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? פותח לו את העיניים, מראה לו את המלאך. והוא רואה, הנה המלאך, הנה עכשיו החרב בידי. וחרבו שלופה בידו. חרבו שלופה בידו, מה הוא עושה? משתחווה,
ואומר לו המלאך, תגידי, למה הכית אותה? אני הפרעתי לה. למה הכית אותה? לא ידעתי. עוד מעט תראו לך, הקדוש ברוך הוא חס עליו. אומר, חטאתי, לא ידעתי. הכל טוב יפה. אמר לו, אין בעיה. ברגע שאתה הולך, עכשיו תדע, מרגע זה, כל מה שאומר לך הקדוש ברוך הוא, זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. הוא מגיע לבלק, בונים פה מזבחות, פה מזבחות. כל פעם שהוא רוצה לקלל, יוצאים לו רק ברכות. רק ברכות. אחת הברכות, בין המפורסמות, מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. איזה, הוא רואה את כל עם ישראל מלמעלה. מה טוב הוא האוהלים שלכם, המשכנות שלכם, איזה יפים. מה יפה באוהלים? יש משהו יפה באוהל? מה אתם אומרים? יש משהו יפה באוהל? שהוא צריך לכתוב, להגיד, מה טוב הוא אוהליך יעקב? זה הדבר הכי יפה בעם ישראל האוהלים. כשמתחנו את הברזנט, לא יודע איך שהוא טוב, נכון? אבל באו חז"ל ואמרו, רש"י על המקום אומר, הוא ראה, מה היפה היה? שהפתחים לא היו אחד מול השני, של האוהלים. היו ככה, גב אל גב. אף אחד לא יכול לראות מה יש בפתח של השני. צניעות. בזכות הצניעות שיש בעם ישראל, זה הדבר הטוב שיש. והוא יודע, אם יהיה צניעות בעם ישראל, אף אומה בעולם לא יכולה על עם ישראל אם יהיה צניעות. אם יש צניעות בעם ישראל, אף אומה בעולם לא יכולה על עם ישראל. זה אומר הנביא. נביא גוי. מה טוב הוא עליך. זה הדבר הטוב שלכם. ולכן בהמשך, רק ברכות. הוא רוצה לקלל ויוצאים לו רק ברכות ורק ברכות ורק ברכות. רק ברכות יוצאים לו. זה בא לקלל, יצא מברך. כן, זה מה שקרה פה. עכשיו, אבל הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ידע. מה ההפך מצניעות? זימה. נכון? עריות, זימה, זנות, חוץ מבודכם וכדומה, נכון? אבל הוא ידע. הוא גילה להם. תדעו אומות העולם. אם אתם רוצים להצליח עם עם ישראל, תנו להם את כל האפשריים, את כל הדברים האפשריים, אם זה מכשירים, אם זה ספרים, אם זה סרטים, אם זה כל מיני דברים כאלה, שהם יצליחו להתקלקל בדברים האלה, וגמרתם אותם. זהו, וזה מה שהוא עשה. הוא בא הייתה קבוצה שנקראת בעל פאור, היה איזה אליל שנקרא בעל פאור, ואומר להם, תקשיבו, אתם רוצים לנצח את עם ישראל? בואו תחטיאו אותו. עד כדי כך שהבנות של האומה הזאת, מה הם עושים הבנות האלה של האומות האלה? אומות של מואב, מה הם עושים? הפקירו את עצמם לעם ישראל, וכל אחד שבא רואה בנות ככה מופקרות, הוא אומר, אם הן מופקרות, למה שאני לא אעשה מעשה? אבל מה הם עשו לפני כן? היה שם איזו עבודה זרה, תעשו את העבודה זרה, אחרי זה אנחנו ניתן לכם. והקדוש ברוך הוא גם כועס וגם הורג כמה מעם ישראל. אבל הוא אומר, אתם רוצים להצליח רק על ידי הדבר הזה. תבטלו את הקדושה, תבטלו את הצניעות, וככה אתם מצליחים עם עם ישראל. אבל מה היה הדבר המעניין פה? בלעם הזה בסוף, אף על פי שהגיעו ברכות, אבל כל המטרה רצו, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא לא יתקיים יותר, ולא ילמדו ממנו אומות העולם, אלא מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? בסוף הורג אותו. בסדר? זה אחד. 2. מה עם האתון? אתון מדברת. תראו איך בורא עולם חס על כבודו של בן אדם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הורג את האתון. ושואלים, למה הורג אותה? להפך, איזה קידוש עם שמיים יהיה בזכות האתון. אומר, לא, תראו את הקדוש ברוך הוא, אני לא אפגע בבן אדם ולא משנה מזה. אם האתון תלך, מה יגידו? תראה, היא דיברה, היא יותר גדולה מהנביא. היא ראתה מלאך, הנביא לא ראה. נכון? איזה בושה זה תהיה לנביא. גוי שרצה להשמיד את עם ישראל, לקלל אותם. נכון? איזה בושה תהיה עכשיו לבלעם הזה. נכון? כדי לא לבייש אותו ולא יצחקו עליו כולם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הורג את האתון. אני לא אפגע בבן אדם. זה לא שייך. הוא רצה לקלל את עם ישראל הזה, אבל סוף כל סוף הוא אדם, אני לא אבייש אותו.
אם אין לי סיבה לבייש אותו, למה אני אבייש אותו? אין לי סיבה. הוא לא בייש את עם ישראל, הוא לא בייש איזה מישהו שאני צריך לעשות לו מידה כנגד מידה. הוא רצה להרוג ואני הורג אותו. אבל לבייש אותו, הוא לא בייש את עם ישראל. ושימו לב, כל הסיפור הזה נעשה בין הגויים, כאשר אף אחד מעם ישראל לא יודע כלום. אף אחד מעם ישראל לא יודע כלום, מה שקורה פה. זה רק ביניהם. אבל הוא לא בייש את עם ישראל, אני לא אבייש אותו. מה הוא עושה? הורג את האתו. איך הקדוש ברוך הוא, אצלו הכל מדויק, מידה כנגד מידה. אני לא צריך לעשות למישהו, לעשות, אני לא אעשה לו. אבל תגידו, שונא ישראל, הנה סינואר, שונא ישראל לא הורג את זה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, יש לו, יכול להיות שישו עשה פעם איזה משהו טובה לאיזה יהודי, שעכשיו אני צריך לשלם לו, אני לא יודע למה. אני לא יודע למה. אני צריך לעשות. את המכות הוא יקבל, יודעים, כל מי שפוגע בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא משלם. אבל הנה, כמו הסוף שלו פה, שהרגו אותו בחרב, אבל הוא אומר, אם יש דבר שהוא עושה, והדבר הזה לא קשור לעם ישראל, אני לא אפגע בו. הוא לא בייש את עם ישראל. ועם ישראל ירוויח, רק ברכות. שימו לב, קוראים לפרשת השבוע בלק. תגידו, איך יכול להיות? לבן אדם שרצה לעם ישראל לקלל אותם, להשמיד אותם, לא לתת להם להיכנס לארץ, אתה קורא פרשה? בלק? נכון? לא הגיוני, נכון? אבל לא. בזכות הבלק הזה, עם ישראל קיבלו ברכות. קיבלו ברכות. זה כמו שליח מצווה. בוא ניתן. לקלל יצא מברך. כן, לא, אבל בזכות עם ישראל. כן. קיבלו ברכות. בוא נשום על הפרשה. מגיע לו. זכינו בזכותו. לברכות, מגיע לו. יהי רצון שכל הברכות שכתובות פה ימשיכו ויתקיימו בעם ישראל, ומפה נצא רק לגאולה בעזרת השם, וימחה כמו שמחה את בלק, אמרנו למד קוף, יש לנו, בלעם יש לנו עין מם בסוף, שזה ביחד עמלק, וכשם שאז את בלק הרג, וגם את הבלעם הזה, את שניהם, כדי שיהיה עמלק הרג אז, גם את העמלק של הדור שלנו, הקדוש ברוך הוא ימגר את זה גם ימגר. ומה שמעניינו, הבלק הזה מלך מואב, מה שמעניינו, שמה לא נלחמים איתו, לא עושים לו כלום. אף על פי שהוא רצה רק את בלעם. אתה רצית להרוג את עם ישראל, זה. בלק לא עשה כלום, הוא רק ביקש ממנו לקלל. למה? חז"ל אומרים, למה הקדוש ברוך הוא לא הרג את בלק הזה? למה לא כתוב? לא כתוב מה עשה לה, למה? זה הברכות שלו. בגלל שרות המואביה יצאה ממנו. הבנתי. ורות המואביה זה סבתא של דוד המלך. אם הייתי הורג אותו, לא הייתי מרוויח את רות המואביה. קדוש ברוך הוא מסתכל עוד כמה צעדים קדימה. אותו אני לא אהרוג. בלק, לא מעניין אותי מזה. צריך להרוג, אני הורג. אבל מבלק, עוד כמה שנים יצא רות המואביה, סבתא של דוד המלך, אני לא הורג אותו. לא הורג אותו. למה? זרע קודש, שזה ניצוץ, צריך לצאת ממנו. הזכות דוד המלך, בעזרת השם, כמו שלמדנו, ומשיח צדקנו, יביא בשלום, בעזרת השם מפה רק לגאולה. יישר כוח. עסקו לשנים רבות, ושיהיה שבת שלום.